אוקיי, שלום כולם, כאן צמר שרז, וזו הייתה סדרה שאני התחלתי בלעדיכם. יש לי את זה, כל מיני מודים שהורדתי שיהיה כיף בסדרה, אבל אני יכול להשתמש בזה? כן. אז אני לא אשתמש בזה, אני יהפוך את זה זה לא עובד. פיטרו אותו, הוא לא קיסטיואר. והשתמשתי כאן קצת בטימבר שכבר אנחנו לא נשתמש בו בסדרה כי אני רק סתם רציתי עצים. אוי באמת. זה לא טוב להתחיל סדרה. לא טוב להתחיל סדרה ככה. אני לא אצ'טר יותר, אני לא, פשוט לא רוצה. מה זה רוצים? לילה כזה. לפתן. למה יש לי קצת לגים? אוקיי. זה הבית. פילים. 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 בית יפה. פספסתי כאן משהו, לא משנה. זה הבית. זה. הנה, לא עשיתי בו שום דבר מיוחד. אני אלך לצוד קצת מפלצות. אני אקח לי... נחזיר את העץ. טוב. איך שעולה למונית התקשרי? אני יכול לעשות ברמיתה. הוא עבד פעם במטבח. אוקיי. אחרי זה החזירו אותו. ניקח את זה. הלקטות שלו וזרקו אותו כי הוא לא מתאים. אני אומר, עכשיו לא שואל אותו. אני אשים את זה כאן, אני אשאר לי אחת. הוא לא מתאים לצ'יפטיואר. מה זה משנה מתאים לא מתאים? הוא עבד בתוך צ'יפ. יום אחד ניסה, הוא מה? עבד יום אחד, הוא עבד כמה חודשים. ההורים שלי יודעים. הוא נחש, אני מה זה רוצה לגדל אותך. אני אשאל את מיקו, נחש רע. לא מרעילים אותי. נחש רע. ייי, 2. אני לא הכי אוהב נחשים. עזוב אותי. עזוב. נחש שטן. בוא לכאן, נחש שטן. מה זה היה? נחש שטן. נחש שטן. יופי, אני אסתכל. פלפל תינוק. כמה זמן שאול עבד? הם לא תוקפים את זה, אני יודע, אני רואה לא סתם סורפל. אז אוקיי. די. פוי. הנה, נחש שטן. בוא לכאן נחש שטן. ייי, עוד 2. 2 סוגים. איזה בעיה? לא תודה לפעמים מלון דן. איזה מלון דן? יצא מהבית. באה מונית. יש מונית פה? ואמרה לך, מה את מרימה אותי? תגידי לי. אבל אתה יושב, אתה יכול לראות. בישיבה. נחשים. נחש מפגר. אתה עזרת לי יותר. בוא לכאן. יש לנו 3 כבר מהסוג הזה. יפה מאוד. אני שונא את הפשיעות כאן בלילה. צילו. נחש רעיל. אתה הרעלת לי את החיים, לא רק את החיים האלה. יש כאן מלא פילים. אבל שכחתי שיש משהו שחייבים לעשות בסורווייבל. הנה. תסבירי לך את החיים. דיברתי על המיינקראפט ואמא אני אצלם. לכי ישר. איפה הקפיצה אז פחות? שמה. בטעות לקחתי את זה. אני די צריך חול כדי לשים את זה שם. תסבירי לך את החיים או שרק? אני מצלם ליוטיוב ונחש. אמא שלי מעצבנת קצת. אוקיי. רוני, חבל הזמן. אוקיי. כן.
למה את לא עם פן? הייתי עם פן בגן. תעשי, תגידי לי מה אוי, תעשה לך. ירין כאן. תגידי לה, אני אמרתי. תגידי לה שתעשה לך. אוקיי, אז לא החלקה, שתעשה לה פן. זה היה הפרק הראשון. אם אהבתם, לייק, סאב. אם יש לכם משהו להגיד, תרשמו בתגובות. אז יאללה, ביי.